אנחנו נמצאים במוצא. מוצא היא יישוב עברי קדום שמוזכר בגמרא כבר. הגמרא מספרת לנו שהיו לוקחים מכאן ערבות בשם מורביות לבית המקדש. יש כאלה שמנקדים את השם מוצא, שהמקום הזה היה מוצא מהמס, לא היו משלמים כאן מס, זה היה אזור פטור ממס. המס היה שהיו מעריכים כאן את עולי הרגלים כתחנה בדרך לבית המקדש, תחנה אחרונה לפני ירושלים, ומכאן היו לוקחים את הערבות לבית המקדש, היו מקבלים את זה חינם, ולכן היהודים שגרו במוצא לא שילמו מס. יש כאן המון ממצאים היסטוריים, ביניהם בית כנסת בתבנית בית המקדש, בית כנסת עתיק, מהעתיקים ביותר בארץ ישראל. יש כאן את חורבות הכפר קולוניה, שבעבר קראו לו קלוניה, והוא שימש את חיילי הליגיון הרומי שהחריבו את בית המקדש. הם התגוררו כאן במשך כמה מאות שנים, ובעצם הם, עם הכיבוש המוסלמי, אז המוסלמים הופכים את זה לכפר ערבי, וכאן בעצם עד 1948 מתקיים הכפר קולוניה. מהכפר קולוניה בתרפ"ט יוצאים רוצחים ורוצחים את בני משפחת מקלף, 8 מבני משפחת מקלף בבית מקלף. אם השם מצלצל לכם, אז אריה מקלף היה אבא של הרמטכ"ל השלישי של צה"ל, מרדכי מקלף, שהוא זה ששרד את הטבח. כאן בבית ברוזה, שמואל ברוזה החזיק באקדח וירה לעבר הפורעים שברחו. היה כאן גם מכשיר טלפון, שבאותה תקופה זה היה דבר נדיר מאוד. הוא באמת במסירות נפש מתיישב יחד עם עוד 4 משפחות כאן במוצא. הם שומרים כאן שמיטה כהלכתה, נאחזים בקרקע למרות ההתנכלויות מקולוניה, למרות התנכלויות מעוד כפרים בסביבה, שאני מזכיר לכולם שהיו הולכים לירושלים בתקופות הקשות בשיירות. אז הכפרים שכאן סביב היו באותה תקופה היו לא סימפטיים ולא נחמדים, ולשבת כאן במוצא זאת הייתה מסירות נפש גדולה, מסירות נפש שבזכותה היום מוצא היא הכניסה לירושלים, המזוזה של ירושלים. יש כאן את בית הכנסת העתיק, בית כנסת שבו מתפללים אנשים מכל הסוגים, ביחד, באחדות מופלאה. מי שיקלה לשם יראה משהו מדהים, מקום מדהים ופסטורלי. בכלל, כל מוצא נמצאת במקום פסטורלי. זה משך לכאן גם גורמים שליליים. יש כאן, בחורבות הכפר קולוניה, יש כאן את בית הנופש של חאג' אמין אל-חוסייני, המופתי הנאצי ששיתף פעולה עם היטלר במלחמת העולם השנייה. כיום יש כאן מפעל תכשיטים שמחליף את היקב שהיה כאן לפני. המפעל הזה מעסיק את בני העדה האתיופית ועסוק ביצירת תכשיטים מיוחדים. יש כאן גם את בית ברוזה, כיום גרה פה רינה רוט, ניצולת שואה שעלתה לארץ ישראל ומגדלת כאן, מחזירה את ימי התלמוד, את ימי בית המקדש לימינו אנו. יש כאן ערבות שלקראת חג הסוכות באים כאן יהודים מכל ירושלים ולוקחים מכאן ערבות כדי לקיים את המצווה כהלכתה. אנחנו רואים את התגשמות דברי התלמוד, דברי הגמרא. מקום היה למטה מירושלים ומוצא שמו, היו לוקחים מכאן מורביות ומביאים וזוקפים אותם ליד המזבח. לערבות היו קוראים מורביות. מוצא משופט במעיינות. מי שילך כאן מתחת לגשרים, מי שיסתובב כאן יראה המון נביאות של מים, וזו הסיבה שהערבות צמחו כאן, וזו הסיבה שהביאו ערבות לבית המקדש דווקא מהמקום המובחר והמשובח הזה. אגב, ראשוני מוצא שמרו כאן שמיטה כהלכתה. הרב קוק ועוד רבנים פנו אליהם, אמרו להם, זה סכנת נפשות מה שאתם עושים. הם הגיעו עד חרפת רעב והמשיכו לשמור שמיטה כהלכתה. גם בימינו אנו, לפני שנה הייתה שנת השמיטה, רינה רוט שמרה שמיטה כהלכתה, לא נגעה בשום דבר, ובכך היא ממשיכה את מורשת מייסדי מוצא. המקום כאן הוא מהפסטורליים ביותר בירושלים, זה לגור בכפר בתוך העיר, ואנחנו קוצרים את הפירות של אותם חלוצים, אותם מתנחלים בהר שעלו והתיישבו כאן ברמת מוצא, במוצא מה שמכונה, ובזכותם אנחנו כאן, ואתם מוזמנים. המקום כאן מדהים, יפה, פסטורלי, אין מקום יותר טוב לבלות בו בחופש מכאן, ממוצא.